רוצה עכשיו להזמין את שיר סיגל, הבת של אביבה וקית סיגל, החטופים בעזה, כבר 104 ימים. שלום. אני כאן אחרי שיחה עם כל המשפחות בשביל להגיד שלנו נמאס. נמאס לנו לחכות. נמאס לנו שאתם עובדים עלינו, שאתם עושים הכל. אתם לא עושים הכל. אבא שלי בעזה 104 ימים, ואתם לא עושים הכל כדי שהוא יחזור לכאן. אם הייתם עושים הכל, הוא היה כאן כבר מזמן. תפסיקו להגיד לנו שאתם לא מקבלים הצעה, שהיא לא מספיק ראויה, שזה לא נראה לכם, שיש זמן. חלס, אין לנו זמן. אנשים מתים בשבי, ואנחנו רוצים לקבל את ההורים שלנו בחיים. והאחריות היא רק שלכם. אחריות לא שלנו. אנחנו בחרנו בכם כדי שאתם תיקחו את ההחלטות הקשות, וכדי שאתם תביאו ביטחון למדינת ישראל, וביטחון למדינת ישראל זה להחזיר אנשים הביתה, ולא למוטט ארגונים שלא ניתנים למיטוט. אנחנו דורשים מכם שתעשו הכל, ולעשות הכל זה לכנס ועידה עם כל המעורבים בדבר, שתשב 80 שעות ולא תישן ולא תאכל, כמו שאנחנו לא ישנים ולא אוכלים, עד שיש לדבר הזה פתרון. אני לא צריכה לשבת כאן ולמצוא פתרון לדבר הזה.